כאשר האדם חולם חלום לא טוב והוא מצטער מהחלום הזה, אומר רבנו בספר המידות דבר נפלא מאוד. הצער שאדם מרגיש מהחלומות שלו זה כיש עליו איזה גזרה, והצער שהוא מרגיש מחלום רע מבטל את הגזרה. לכן צריך לדעת שלפעמים החלומות הרעים הם לטובתנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.